יש רגעים קשים מבחינה רגשית ונפשית, אבל העיסוק בקולנוע הוא תשוקה מטורפת. תן לי כל היום לעשות קולנוע. שלום לכל המאזינים והצופים וברוכים הבאים לפודקאסט הטוב, הרע והמצלמה. מבית היוצר של בית הספר לקולנוע מעלה בירושלים. כל פרק יתארח פה בוגר או בוגרת של מעלה וננסה להיכנס לנעליים שלהם ולהבין מה זה אומר להיות קולנוען בישראל ובכלל. אני יונתן גרובר ואני שמח לארח היום את גולן רייז. גולן סיים את לימודיו במגמת קולנוע במעלה בשנת 2010 עם סרט הגמר חסימות, זוכה תחרות הדרמה הקצרה בפסטיבל ירושלים 2011, יצר את סרט הגמר התיעודי פרלמנט ארוחת הבוקר שזכה בפרס השני בפסטיבל דוקו אביב, מאז יצר את הסרטים התיעודיים המחברות של אליש, עיניים של אבא, המחזמר הדוקומנטרי לוס אנג'לס דרום, מחזמר דוקומנטרי, ג'אדו, שואה במדבר, אני אומר נכון, ואת הסדרה ליס דוקו שיחה נכנסת חושפת לראשונה את הדרמות המתרחשות במוקדי איראן, עזרה ראשונה נפשית. לאחרונה צילם את סרטו העלילתי הארוך הראשון, החווה, בכיכובם של נטע רוט ועידו ברטל, אבל לפני הכל, גולן הוא בוגר של מעלה, ולפני כל זה אתה משחק איתי בקבוצת כדורסל, חשוב להגיד את זה. חד משמעית. במקרה פתאום גיליתי שאנחנו משחקים ביחד. מה שלומך? ברוך השם, מצוין. בוא נתחיל רגע, פספסת שני סרטים. מה, אז קדימה, תן לי. איזה סרטים? יש את בדרכו שלו שיצא ב-2014. אוקיי. על אליסף פרץ, הבן של מרים פרץ. ויש עוד סרט הילתי קצר שנקרא על חבל דק, שהשתתף פסטיבל חיפה והטונה, שזה בעצם אדפטציה לסיפור קמצא ובר קמצא. אדפטציה לסיפור קמצא ובר קמצא. קומדיה קצרה של 8 דקות. אגב, עם שרון דנון, ששיחקה אצלי גם בחסימות. ואיתי זבולון, אם אתה מכיר אותו. אני מכיר. הוא אדיר, אדיר, אז הוא היה הגיבור שלי. אני חושב שהוא האיש הכי מצחיק אותי בארץ. הוא מאוד מצחיק. כן, כן. אז קודם כל, יש לך רזומה מאוד עשיר. ספרנו קודם, אמרנו, כמה דוקו, כמה עלילתי? 7 דוקו, 2 קצרים עלילתיים, ועכשיו הפיצ'ר. ועכשיו הזה. אז בואו, אנחנו מתחילים פה מההווה, אחרי זה נצלול לעבר. כן. אתה עכשיו עובד על פיצ'ר, מה שנקרא. סיימנו לצלם לפני חודשיים. איפה אתה עומד עכשיו, אחרי שסיימתם לצלם? מה השלב הנוכחי? עריכה. מה שקרה, קיבלנו את מקסימום הכסף שהקרן יכולה לתת פלוס בית אביחי וגשר, והסרט הזה הוא מאוד מאוד יקר, אז לקחנו את כל הכסף בשביל הצילומים, כי הצילומים היו מאוד מאוד יקרים, עם וואן שוטים די מטורפים, וסצנת פינוי של חווה, תן לי ככה על מה דרמה, הסרט. כן, על מה הסרט? הסרט הוא מספר על בנימין נער עזוב שאומץ על ידי מתנחל, אידיאליסט מדרום הר חברון, ויש לו 2 אחים חורגים, אחד שקוראים לו בועז, עוד אחד שקוראים לה שירה, והוא מחליט שהוא נשאר שם אחרי כמה שנים, והוא התחתן עם אחותו החורגת שקוראים לו שירה, גדלו להם 2 בנות קטנות, וכמו שבובי, האבא המאמץ שלו, אימץ אותו לחיקו, אז הוא החליט שהוא מאמץ גם נערים בסיכון, וככה הוא חי ביישוב בורגני בדרום הר חברון, מאמץ ילדים בסיכון, אח שלו גר בחווה מבודדת בדרום הר חברון, ואבא שלו, בובי, גר בחברון, עד שיום אחד בועז, אח שלו החורג, נרצח בעקבות סכסוך ארוך טווח עם פלסטינים, ובובי מבקש מבנימין לקחת את הנערים וליישב את החווה המבודדת. ובנימין נקרא בין הרצון שלו להקשיב לאבא הזה, להיות הבן שראוי לאבא הזה, על כל מה שהוא חייב לו, לבין הידיעה שאם הוא ייקח את הנערים לשם, הגבולות שם הם הרבה יותר מעורערים. ובתוך הדרמה הזאת נכנסת גם נערה חדשה לתוך בית האומנה שקוראים לה נעמה, משחקת אותה נטע רוט, והיא עושה בלגן שלם. מערבון מודרני, דרום הר חברון. נשמע סלט נהדר, נשמע יופי של, אתה יודע, לקחת נערים בסיכון ודרום הר חברון ופלסטין פצצה. אגב, זה לא סרט שעוסק בסכסוך הישראלי-פלסטיני, זה סרט שעוסק בליבת המורכבות היהודית-ישראלית. תגיד על זה עוד, מה זה אומר? מה זה ליבת המורכבות הישראלית? אני חושב תראה, קודם כל הסרט הזה, יש לו מטרה אחת מרכזית, וזה לייצר מורכבות אנושית בתוך המרחב הזה שנקרא דרום הר חברון, משהו שנתפס גם בעיני הישראלים אגב, וגם בעיני העולם כמשהו מאוד שטחי ומאוד דיכוטומי. בדרך כלל הדמויות שמוצגות באופן מאוד חד גוני, עם אמירה פוליטית מאוד מאוד ברורה. אז קודם כל הדמויות פה הן דמויות מורכבות, שיש להן אהבות, ויש להן שנאות, ויש להן יצרים, ויש להן דברים שקורים אצל כל אחד מאיתנו. הדרמה הזאת היא מספרת סיפור על דמות אב מאוד מאוד מרכזית, הרצון
להיות הבן של אב מאוד מאוד מסוים, לבין הידיעה של להיות הבן הזה, יש לזה מחירים מאוד מאוד כבדים, ובאופן הזה אתה בעצם מספר סיפור יותר גדול על המרחב הזה, שמצד אחד יש בו גבולות מאוד ברורים, ומצד שני יש בו חוסר גבולות. מצד שני יש בו עולם מאוד מאוד רומנטי, עשיר, יפה, מלא בערבות הדדית ונופים מאלפים, אבל גם הרבה מאוד אפלה ואלימות. אז בתוך המרחב הזה אני משחק. איך הגעת, התסריט שלך או ש... הרעיון המקורי הוא שלי, ומי שפיתחה את התסריט וכתבה אותו בסופו של דבר קוראים לה אלמה גניאר, שהיא תסריטאית מאוד מאוד ותיקה, אגב מגיעה מאזורי השמאל הרדיקלי, שזה משהו שאני תמיד אוהב לעשות, לעבוד עם פרטנר שהוא בא בדיוק מהצד השני, ובמשך 3 שנים התכתשנו על התסריט, עד שיצא משהו בעיניי מאוד מורכב ומאוד עמוק. אני מבין לפי בין השורות שאתה אומר, היא מהשמאל הרדיקלי, זה אומר שאתה מגדיר את עצמך כימין רדיקלי? לא, אני לא ימין רדיקלי, אני לא אדם רדיקלי באופן כללי. ממש לא. אני אוהב לאתגר את תפיסות העולם, גם שלי וגם של הצופים, באמצעות היכולת לייצר 2 כתבים שיודעים לדבר אחד עם השני. אני יודע להעמיד את עצמי באזורי הימין האידיאולוגי, כאשר יש לי איש שמאל אידיאולוגי. כן. הדבר הזה נועד כדי לייצר דיאלוג, כדי לייצר נקודות מבט שונות, ובאופן הזה אתה מייצר דמויות מורכבות. אגב, אם אני מרפרר לחסימות, לדוגמה. זה הסרט גמר, לא? זה הסרט גמר? זה סרט גמר. זה הסרט גמר שלך? עלילתי. שנטע אריאל, המנהלת העכשווית והמיתולוגית של מעלה, אומרת שזה סרט שהוקרן בכל כך הרבה מקומות, והיית איתו בחול, נכון? והקרנת אותו באוניברסיטאות, ומספר בעצם על המורכבות של מחסום צהלי, על הבלתי אפשריות שלו בעצם. כן, זה לא של המחסום, זה המורכבות האנושית שיש כתוצאה מהמפגש עם המחסום. תמיד שיש משהו, זה בסוף על משהו פנימי אחר. אז תמשיך משם. אוקיי, אז דיברת על חסימות. רגע, אז אני אחבר את זה. כן. הדיאלוג הזה שנע בין הכתבים, אז אני רוצה להזכיר פה רגע את אורנה לוי, אני חושב שהמורה הכי טובה שהייתה לי לקולנוע ever, ולא רק לי, להרבה מאוד סטודנטים שנפטרה השבוע, יהי זכרה ברוך. אז כשאני כתבתי את חסימות, יחד עם דוד, שהוא בעצם בא ממסלול התסריטאות במעלה, והמפגש בינינו היה מאוד מאוד מיוחד, אז אחד מהדמויות בתוך חסימות זה אשת וואץ', וכתבנו אותה. ופגשתי את אורנה לוי שבעצם חנכה אותי על כל התסריט הזה, היא מאוד מאוד אהבה אותו, והיא אמרה לי, תקשיב, כתבת אותה כתרנגולת, והיא באמת מוצגת כתרנגולת, אין לה עומק. אמרתי לה, מה אני צריך לעשות? היא אמרת לי, לך תיפגש עם נשות וואץ', סע איתם לסיורים, נראה אותך. אמרתי לה, וואלה, אחלה אתגר. קשרתי לנשות וואץ', אמרתי להם, תקשיבו, אני במאי, אני רוצה לעשות איתכם סיורים. אמרו לי, בכבוד, תהיה ב5:30 בבוקר בצומת רמת השרון. חיכיתי ב5:30 בבוקר בצומת רמת השרון, אספו אותי 3 בנות 65 בערך, ואנחנו נוסעים לתוך מה שנקרא השטחים הכבושים, מה שנקרא, סליחה, ואני נכנס איתם לאזורים שחיילים לא יכולים להיכנס אליהם, בגלל שהיה לי תעודה של נשות וואץ', אז נכנסתי לתוך מחנות פליטים מעבר לחומה. כן. והמסע שעברתי שם הוא לא רק היה מסע של לצפות בעולם של הפלסטינים מעבר לגדר, אלא בעיקר להכיר את האנשים האלה, שהן אינטלקטואליות בצורה מחרידה, באופן חיובי כמובן, עם עומק, עם תפיסת עולם, עם אידיאולוגיה, עם אהבת הארץ, אהבת המדינה. ביכולת שלך להכיר באופן עמוק את האחר ואת השונה ואת הקצה השני לכאורה, אתה מבין שיש פה הרבה מאוד רבדים שאתה נכנס לתוך הנעליים שלהם, אתה מבין אותם. כתוצאה מהדבר הזה, הדמויות הפכו להיות יותר מורכבות, ולכן הדיאלוג הזה הוא בעיניי הכרחי לבמאי וליוצר, בשביל לייצר נקודות מבט שונות ולייצר מורכבות בתוך הדמויות שלו. אז את אותו דבר עשיתי גם בחווה. לקחתי תסריטאית שבאה מצד השני של המתרס, ויחד עשינו תהליך שמנסה לנתק את האידיאולוגיות הפוליטיות שכל אחד מגיע מהם, ולנסות ולייצר מורכבות אנושית בסיסית. כמובן שהדבר הזה, ככל שאתה נכנסת פנימה לתוך הדמות ופעלת מתוך הדמות ולא חיצונית לה, אז גם הצלחת לרפרר להרבה מאוד רבדים שונים ופוליטיים וחברתיים, אבל זה יכל לקרות רק אם אתה פעלת מתוך הדמות ולא מחוץ לה. זה בעיניי הסוד. זאת אומרת, להצליח לייצר את הדמות קודם, ואז בעצם שהטקסט שבונה עכשיו את הדיאלוגים שלה, שזה יצא מתוך האופי של הדמות ולא מתוך... זה להבין מנגנון פנימי של דמות, ולפעול מתוך המנגנון, ולא מתוך המנגנון שלך ככותב. ומתי הסרט אמור לצאת? אתה יודע, פיצ'ר יכול לנוע בין חצי שנה לבין 1.5 שנה, תלוי גם בגיוס של הפוסט פרודקשן שלנו, תלוי כמה אני מרוצה מהעריכה, ואז יש מוזיקה ופוסט פרודקשן, וסאונד דיזיין שבעלילתי זה היסטריה. אני חושב שהסרט... הייתי מסביר את כל המושגים שאמרת, אבל הבנו שיש פה הרבה שלבים. אתה יודע, עיצוב פסקול, עבודה על מוזיקה עם מלחין, עבודת עריכה מעמיקה יותר,
אתה יודע, יש כמה קאטים עד שאתה מגיע לתחושה שהסרט עומד כמו שצריך. אני מניח שזה תהליך של שנה, ואז יש סיפור ההפצה, שהוא גם עניין בסרט העלילתי, זאת אומרת, מתי לצאת איתו, האם יש תקציב להפצה, יש סרטים שעומדים על המדף 2 ומחכים. אני מאמין שהסרט הזה לא יחכה, אבל אני רוצה להאמין שאם נעשה עבודה טובה, אז בעזרת השם בקיץ 2025, אם הכל יהיה טוב ותקין ובתי הקולנוע יהיו פתוחים, אז אני מאוד מקווה שהוא יוכל לצאת. בוא נלך קצת פנימה לכל התהליך הזה. נלך על צילומים, כי עכשיו סיימת צילומים. כן. כיף לך בצילומים? כן, מאוד. אתה אוהב את השלב הזה? וואו. את כל הלחץ ואת כל העניין, ושהכל עליך ואתה צריך... בלחץ איך עמנואל היה עוזר במאי שלי, והוא אמר לי, אני לא מבין איך בתוך הלחץ הזה אתה שומר על שלווה סטואית. אני לא יודע מה קורה שיש לחץ מסביב וטירוף, ויש לי איזה שקט. אני לא יודע להסביר אותו. תשווה את השלב הזה לעומת שלב כתיבת התסריט, שבדיוק דיברתי, אני לא זוכר אפילו מי דיברתי פה, שהוא ממש דיבר על הניגודיות המוחלטת שבין כתיבת התסריט, שאתה מול עצמך, ויש לך את השלבים שאתה לא צריך לדאוג לאף אחד, ופתאום אתה נהיה במאי, אתה מנהל ספינה של עובדים, כאילו. כן. זאת אומרת, אתה נהנה מזה ונהנה מזה, או שאתה מרגיש שבצילומים אתה פורח? האמת היא שאני מצליח להרגיש מאוד טוב גם בזה וגם בזה. אין לי באמת תהליכים קשים בתוך עולם הקולנוע. יש תהליכי המתנה שהם באמת קשים. תהליכי המתנה לתקציב, תהליכי המתנה לקאט ראשון, תהליכי המתנה לפוסט פרודקשן. אלה תהליכים שהם קשים לי, אבל העבודה עצמה... אני חוזר למשפט שאמרת עכשיו שהוא בלתי נתמע. אמרת, אין לי תהליכים קשים בתוך עולם הקולנוע. יש. לא, לך, דיברתי עליך. לא, לי, מה פתאום? איך הם יהיו קשים לי? אני נהנה מכל רגע. אתה נהנה מכל רגע? יש רגעים קשים מבחינה רגשית ונפשית, אבל העיסוק בקולנוע הוא תשוקה מטורפת. תן לי כל היום לעשות קולנוע. אתה אומר, אתה קונה את כל הרכבת הרים הזאת. זאת אומרת, עם הדרופים, אני לא קונה אותה, אני לא יכול בלעדיה. וואלה. זה לא קשור כבר אני לא יכול להחליט, אתה יודע, רציתי לקבל החלטה לפני שנתיים, גולן, תעצור את הקולנוע על 5 שנים, לך תעשה קצת כסף. כי להיות יוצר, זה אומר שיש מורכבויות כלכליות, אין מה לעשות, אני איש הייטק לא יהיה. ואמרתי, אני מקבל החלטה, וקמתי בבוקר, וקיבלתי החלטה הפוכה. אתה לא יכול אחרת. כבר ראיתי אותו שאתה פותח פה מצע. היום אני לא יכול אחרת. אם אני לא עושה קולנוע, אני מת. זאת התחושה. יש איזו ריקנות. ממתי זה עוד מלפני הלימוד הקולנוע? אני חושב מהשנה הראשונה בבית ספר לקולנוע מעלה, מהפעם הראשונה שעשיתי סרט בשנה א'. אתה זוכר מה זה היה? כן. אוקיי, תמשיך את המהלך. כן, אני זוכר. אני זוכר אפילו שעומרי לוי נתן לי פידבק שהסרט טוב, אבל הוא לא אוהב את המוזיקה בסוף. מי זה עומרי לוי? הוא המנהל האקדמי של בית ספר לקולנוע מעלה בירושלים. אז הוא אמר לך מה? שמה? שהוא לא אוהב את המוזיקה בסוף. אני זוכר את הסרט. שזה בעצם מחמאה נהדרת. מהסרט הראשון הרגשתי שזה כמו... זה איבר בגוף. אני לא יכול בלי זה. אני מרגיש חסר משמעות בלי היכולת ליצור. היצירה היא גם סוג... היא הרבה יותר מהיכול... כאילו, אתה יודע, אני יכול להגיד לך שאני עושה דברים משמעותיים בעולם, ואני משפיע, ואני מטלטל. עזוב, זה לעצמי. זה קודם כל לעצמי. אני מרגיש שהעיסוק ביצירה הוא חלק מהיכולת שלי לייצר הערכה לכל הנפש הסוערת שלי. ויש לך נפש סוערת. אני אומר, אתה לא צריך לענות על זה. כן. אפילו אני מכיר אותך אנחנו מכירים כמה חודשים. כן. אני אגב זוכר... בטח שיש לי נפש סוערת. אני ואתה נפגשנו פעם ראשונה באולם כדורסל. זאת אומרת, קודם כל אתה שחקן אגרסיבי, אתה שחקן מצוין אגב, למי שלא יודע, שחקן כדורסל נהדר. שחקן שיודע לשחק אגרסיבי. גם יודע לריב כשצריך אפילו, כאילו על המגרש. שחקן, בטח. שחקים בשביל לריב. ובראש שלי, אתה יודע, בטח במאי דוקו, עזוב במאי עלילתי כרגע, אבל בטח במאי דוקו, כאילו בראש שלי הוא זבוב על הקיר. זה כאילו האופי של הבן אדם. מה פתאום, איזה זבוב על הקיר? אתה נמר. אני לא יודע, תראה, במה יש לו את הרגעים שהוא צריך להיות זבוב על הקיר, אבל הוא גם צריך להיות אקטיביסט, הוא צריך לנהל את האירוע, גם בלי שאתה מרגיש שהוא מנהל את האירוע. זה החוכמה, אנחנו נכנסים עכשיו לאיך מביימים דוקו. רגע, זה עולם אחר. איך אני מביים דוקו לפחות. אוקיי. אני חושב שזה נע בין, תראה, שבמאי הוא זבוב על הקיר, בוא נאמר ככה, כבמאי צעיר חשבתי שאני צריך להיות זבוב על הקיר, ואז הייתי מבלה שעות ולא היה קורה שום דבר. לא היה סרט, והייתי אומר, אוקיי, עוד רגע הוא יצא ויהיה לו קונפליקט עם אמא שלו.
עוד רגע הוא יצא והוא ישבור את הרגל. עוד רגע יהיה פה עימות מטורף בין... לא, זה לא עובד ככה. אתה צריך לייצר את הקונסטלציה שהדברים יהיו בעלי פוטנציאל נפיצות, שאתה רוצה שזה יקרה, ואז אתה הופך להיות זבוב על הקיר. זה דבר אחד. אבל ככל שעברו השנים, הפכתי את התפיסה הדוקומנטרית שלי לתפיסה הרבה יותר עלילתית. הרבה יותר עלילתית. המעורבות שלי היום בתוך עולם הדוקו הוא מאוד דינמי, מאוד אקטיביסטי, מאוד מעורב, מאוד משפיע. יכול לתת איזושהי דוגמה ספציפית? מחזמר דוקומנטרי. מה זה אומר? זה כמו מחזמר עלילתי, רק שיש בו דמויות אמיתיות שעושות דברים אמיתיים. בוא נדבר על זה. זה נשמע, אני לא שמעתי על דבר כזה בחיים. איך מגיע הרגע שאתה אומר, אוקיי, אני הולך לעשות, אני הולך עכשיו לקצה פרויקט. אגב, שאלה נכונה לגבי כל פרויקט. באיזה שלב אתה מחליט, אפילו בפיצ'ר החדש של כזה, יאללה, אני הולך להתמסר לזה עכשיו, לא יודע, 2, 3, 4. שאלה טובה. איך מקבלים החלטות בתחום? אינטואיציה. גם אינטואיציה, לא רק. תראה, זו שאלה יותר עמוקה, שהיא בעצם שאלה שאומרת איך, זה לא רק איך מקבלים את ההחלטה על מה הולכים, אלא איך דואגים שזה יקרה. שזה אולי המרכיב הכי חסר לסטודנטים שמסיימים קולנוע בארץ בכלל. איך אני לוקח את כל מה שלמדתי ואת התשוקה שלי ליצירה ואת הכישרון שלי, והופך להיות במאי פעיל. צריך לומר, אחוזים בודדים מהאנשים שמסיימים קולנוע הופכים להיות במאים פעילים. בודדים. יש כאלה שמפציעים לסרט אחד ומפסיקים, ויש כאלה שמפציעים לסרט 2 ואז עוזבים, יש כאלה שלא מצליחים לעשות סרט אחד, ובודדים ממשיכים. עכשיו, מה הסוד? מאפיין בדיוק, מה? אז כל אחד יש לו את האופי שלו. יש 2 סודות בעיניי בתוך הסיפור הזה. הסוד הראשון הוא קודם כל להבין שזה עסק סופר קשה שצריך 2 מרכיבים. 1, זה תשוקה וכישרון, ו2, התמדה ויכולת ניהול עצמי. אם אין לך את היכולת להתמיד ויכולת לנהל את עצמך בתוך הדבר הזה, שזה עניין פרגמטי, זה לא קשור עכשיו למה הנפש שלי רוצה, או למה היא משתוקקת, זה סבבה. לקום בבוקר ולשבת ולעבוד. זה להבין שאתה צריך לעבוד בלנהל את האירוע. זאת אומרת, לדעת עם איזה מפיק לעבוד, לדעת לדחוף אותו שצריך, לדעת לעזוב אותו שצריך, לדעת לדחוף את הקרנות, לדעת לדבר עם האנשים שצריך, לדעת לעבוד בלתקן את ההצעה שלך אחרי שלא קיבלת אותה פעם אחת ופעמיים. ובפרי-פרודקשן לדעת לבחור את הצוות הנכון ולעבוד איתו נכון. זאת אומרת, יש פה מכונית, שיש את הרוח של פנים המכונית. הרוח של פנים המכונית זה אתה והנפש שלך והיצירה שלך והתשוקות שלך והאמונות שלך והבימוי, האסנס של הבימוי. אבל אם אין לך את היכולת לנהל מכונית, עם גלגלים ומנוע, פרקטיקום של הדבר, היכולת שלך לעשות סרטים לאורך זמן, היא נמוכה. אז קודם כל להבין שבשביל להיות במאי, זה לא אני יושב והמפיקים יפנו אליי. זה לא עובד ככה, זה לא עובד ככה בארץ. אתה צריך... אתה לא יושב בסלון ומגלים אותך? לא. אתה צריך להבין, לא להיות מפונק ולהבין שאתה צריך להיות גם קבלן של הבית, ולא רק הרוח של הבית. זה דבר אחד. דבר שני, אתה צריך תשוקה על מלא. בוא נדבר רגע על נקודה שבה התשוקה הייתה... רגע, עוד משהו אחד בענייני הפרקטיקום, כי אם סטודנטים ישמעו את זה, חשוב לי להגיד להם את זה. זה חשוב, בטח. ההכנה הכלכלית בלהיות במאי היא דרמטית חשובה. יש, שאתם הולכים להיות סטודנטים, אני כאילו פונה לסטודנטים, לא יודע אם זה נועד לסטודנטים, אבל אני אומר, נועד לאנשי קולנוע. זה לא. למי זה נועד? לכולם. לכולם. אז אמא, תקשיבי. יופי. אם את רוצה להתחיל לימודי... באופן עקרוני. אם אתה לא מכין תשתית כלכלית כדי לעסוק ביצירה, אתה בבעיה. אם אתה לא עוסק באיזה חצי משרה או שליש משרה כל יום, או אתה לוקח את הסקל של השנה, 365 ימים, אם לא עסקת 120 יום בקולנוע בשנה הזאת, הסיכוי שלך לעשות סרטים נמוך מאוד. ואתה צריך להכין את עצמך לסיפור הזה. זרקת פה גם ילדים, אמרת, צריך גם לפרנס ילדים. כן. יש לך ילדים למכביר, אפשר להגיד. כמה אנחנו? 5? 5, נכון? 5 ילדים. פעם זה היה סטנדרט, אני גם עם 5 אחים. היום זה נראה לי פשוט... לא, אני חושב שיש רנסנס. יש רנסנס. כן, אני אומר לך. אני שומע על הרבה משפחות עם 4-5 ילדים. אנחנו צריכים, זה גם המצב עכשיו, אנחנו צריכים פרו-ורבו חזק במדינת העם היהודי. כן. סכנה דמוגרפית. איך משתלב כל מה שדיברת עכשיו?
על התשוקה ועל התשתית הכלכלית ועל המשמעת עצמית וכל הדברים שאמרת עכשיו עם... אתה מקשה עליי. כן, כן. אתה לא צריך להביא פה פתרונות, כן? אני סתום תוהה איפה זה פגש אותך כל זה. פתאום להיות גם אבא לילד אחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד וילדים קטנים, והבית הוא כבר לא הבית השקט, אתה יודע, שאתה יכול גם לעבוד בו. נכון, אני יכול להגיד לך שפעם הייתי כותב בלילה ומביים בלילה, היום הכל הפוך. אני עובד בבוקר וישן בלילה. במסגרות, כן, שהם במסגרות, בטח. איך זה קורה? איפה זה, קודם כל, איך זה פגש אותך בהתחלה? תראה, הסרט הראשון, אחרי שאתה מסיים לימודים, הוא סופר קשה. אני יכול לסיים בחוויה אישית. אני סיימתי את לימודיי ב-2012, עם שני סרטים יחסית מוצלחים, והרגשתי שזהו, השערים ייפתחו בפניי. עכשיו, הכל טוב, הייתי בתחושת... וקיבלתי מלא שלילי. כתבתי דברים, עבדתי על מלא זה, לא הפסקתי לקבל שלילי. לקח לי 2 לעשות סרט ראשון שערוץ 10 תמכו בו, שנקרא בדרכו שלו, על אליסף פרץ. סרט שגמרתי אותו עם הלשון בחוץ, ואני לא חושב שהוא מספיק טוב. ואני גם לא חושב שמי שצפה בו חשב שהוא מספיק טוב. למרות שהרבה אנשים התרגשו ממנו, אני חושב שאומנותית יש לו המון בעיות. והייתי בדאון מטורף. ואמרתי לעצמי שאם אני לא עושה חוויית תיקון משמעותית לסרט הזה, מבחינתי, אז אני לא יודע לאן הקריירה הזאת תלך, ובמשך 3 שנים עבדתי על המחברות של אליש וקיבלתי תשובות שליליות. זה היה תהליך ארוך וקשה מאוד מאוד מאוד. בזמן הזה אתה לא מכניס כסף, אתה מקבל פה פיתוחים, שם פיתוחים, אתה צריך לעבוד תוך כדי בעבודות אחרות, אתה צריך לטפל בילדים, אתה צריך להתמודד עם השאלות, רגע, אתה במאי, אבל אתה כן מכניס כסף, לא מכניס כסף, אתה לא עושה סרטים. יש אנשים שמגדירים את עצמם במאים, לא עשו סרט 20 שנה. אני לא יודע, נראה לי שאני לא בא לי להיות במקום הזה. אם אני במאי, אני צריך להוציא סרט כל 2-3, לא יודע, ככה זה נראה לי הגיוני. והשלב הראשון הזה הוא שלב שהוא כמו גיבוש מטכ"ל, שאני אומר לך, 80% נופלים. 90% נופלים בדרך. של הסרט הראשון. כן. 90% נופלים בדרך. או 80% נופלים אחרי הסרט הראשון, כי הנפילת מתח היא כזאת גדולה, אתה אומר, אין מצב שאני עושה את המסע הזה עוד פעם. ולשמחתי, הסרט שיצא אחרי זה, שנקרא מחברות של אליש, הוא נחל הצלחה משמעותית. גם בביקורות וגם בקהל שבא בהמונה, וגם במסע שעשיתי איתו ברחבי העולם. עד היום יש איתו הקרנות. אז החוויה החיובית הזאת היא... עכשיו, איך אתה מנהל את הילדים, את הבית, את הפרנסה, את הקולנוע, את המסע הנפשי והמטלטל שאתה עובר תוך כדי, אני לא יודע, זה נראה לי איזה ג'ינגול אחד מטורף. אין לי נוסחת קסם. לא, חלילה. אתה נע על כמה צירים, אתה חייב לדעת לנוע בכמה צירים במקביל כל הזמן. איזשהו, אבל משהו שאיזשהו אולי הרגל או איזה state of mind שפיתחת שעזר לך. אני אגיד לך למה, אני קצת בתקופה הזאת. אני עכשיו שם. מה הילד הכי קטן שלך? בן כמה? 7.5. 7.5. רותם, הילדה הכי קטנה 7.5. היא כבר self-sustainable, נכון? מתלבשת לבד, מתקלחת לבד. אתה צריך להזכיר לה צחצח שיניים או שכבר כלום? איפה היא מזכירה לי? אז העסק כבר פועל. אני עוד בשלב שאני עדיין בפיתוח העובדים, הם כרגע טמבלים העובדים שלי. יש לי אחת בת 1 שנה ואחת בת 3.5. תהיה בהצלחה. כן, וזה רק 2, אתה מדבר פה עם 5. כן. ואני מוצא את עצמי, קודם כל זה קשה, ברור, אבל כן, אני חושב שאני, אתה יודע, כל הזמן מוצא לעצמי, כמו נגיד, תמיד הייתי אוכל את עצמי שיש לו חופשים, פתאום יש את השבועיים חופש, חודש חופש בקיץ, אז בהתחלה הייתי כאילו ממש מייסר את עצמי על החודש הזה, שאני לא מצליח. כאילו, די, אי אפשר, אני כל הזמן עם הילדים, ועם הילדות, ואני צריך גם לכתוב את זה, והיום אני כן מרגיש, אתה יודע, היה לי כבר כמה קיצים, אמרתי, אוקיי, מראש תדע, שזה חודש שאתה לא צריך להשיג בשום דבר, רק תהיה בו קרוז. אז כאילו, יש דברים שאולי קצת, האם יש משהו שאתה זוכר עם עצמך, שכן הלך והשתפר לאורך הזמן? אני אופטימיסט. אופטימיסט זה לא רק הבן אדם שהוא שמח. האופטימיסט הוא מאמין שדברים יקרו, והוא צריך לכוון את התודעה שלו לשם. אז אני אומר לך, זה מרכיב סופר דרמטי ביכולת לג'נגל את הדבר הזה שבין יצירה, בין אהבה לבין ילדים. זה דבר אחד. דבר שני, אתה כאילו כל הזמן מחזיק את זה בראש, אתה לא זונח את זה, גם שאתה עם הילדים חודש שלם ואתה לא עוסק ביצירה, עצם העובדה שאתה מחזיק את זה בראש, ואתה אומר, אני יודע שברגע שהילדים יחזרו למסגרות, אני הולך להיכנס ברבק בכתיבה וברבק בבימוי וברבק... ההחזקה הזאת של הראש, של הדבר הזה, זה שמנקר לך בראש, הוא הדבר שגורם לזה בסוף לקרות. עוד בעיניי משהו שמאוד מאוד עזר לי, זה הצבת יעדים מאוד ברורים.
הצבתי לעצמי שאני תוך 6 שנים עושה 4 סרטים. כך, זה מה שהחלטתי. זה מה שהחלטתי, כן. רשמת? רשום איפשהו? לא התפשרתי על עומק היצירה ועל זה, אבל אמרתי לעצמי, אני רוצה לעשות סרטים. אני לא רוצה לעשות סרט פעם ב10 שנים. אז היה לי שינוי, חשבתי שאני אעסוק רק בעלילתי. אבל כיוון שאני גם עשיתי דוקו, ואני יודע לעשות דוקו, אז הבנתי שהיכולת שלי לגייס הרבה תקציבים, אחרי המחברות של אלי, שהייתה יותר גדולה בעולמות הדוקו. גייסתי, יחד אגב עם שותפתי להרבה מאוד יצירות שרון יאיש, גייסנו תוך 2 4 תקציבים ל4 סרטים. אז היה יותר קל לעבוד עם הדוקו כדי לייצר סרטים. במקביל, פיתחתי את העניינים העלילתיים שלי, שלוקח יותר שנים לגייס להם כספים. אבל זה עבודה, לא רק בכמה צירים בתוך החיים שלך, בין העבודה, המשפחה והיצירה, גם בתוך עולם היצירה אתה צריך לעבוד בכמה צירים. אתה לא מפתח סרט אחד מחכה 10 שנים, אתה מפתח כמה פרויקטים, ואתה מחכה מי מקבל את הכסף ראשון. once קיבלת את הכסף, אתה יוצא להפקה, במקביל אתה מפתח את הפרויקט הבא שאתה מחכה לו לכסף, ואז נוצר מצב שאתה עקב בצד אגודל כל הזמן מייצר פרויקטים. אגב, כמה סרטים אחרי החווה החלטתי שאני לא מפתח פרויקטים חדשים. אני עושה עצירה. כי באמת עשיתי לא מעט סרטים בשנים האחרונות, והרגשתי שאני צריך רגע עיבוד, מרחק מהסרטים, כדי להבין למה אין... קיבלתי הערה מאוד מעניינת. בבית אביחי הייתי בהרצאה עם ג'אדו, שואה במדבר, ובאה אליי מישהי שראתה 4 סרטים שלי. רגע, תעשה, הלכת לבית אביחי להקרנה של הסרט שלך? להקרנה של סרט שנקרא ג'אדו, שואה במדבר, סיפור, לראשונה סיפור של שואת יהודי לוב, עם אנימציה נורא מיוחדת ומקט, סיפור אומנותי נורא מעניין, ובאה אליי מישהי שראתה 3 סרטים שלי, והיא אומרת לי, תקשיב, שום סרט שלך לא דומה לאחר. אין לך, כאילו, נגיד, כך במאי כמו רנטל. אתה יודע שזה ה-DNA שלו, בסדר? יש לו צילומים סטטיים עם סאונד ברקע. איזה במאי? רנטל. במאי דוקומנטרי, מאוד ותיק, מעולה, סרטים מדהימים, אבל יש לו שפה מאוד ברורה. היא אומרת לי, שום סרט שלך לא דומה למשנהו. כאילו, זה הקטע שלך. ואז חשבתי עם עצמי, אמרתי, נכון, היא צודקת. איך לקח? אגב, שהיא אומרת לך כזה דבר, הרגש הראשוני זה מה? זה כזה... מתאים לי. מתאים לך, מיד אתה לוקח את זה כן, מגניב. כל סרט שאני מסתכל עליו, אני מחפש שפה קולנועית חדשה. כאילו, זה חלק מהחיפוש שלי בעולם. זה לא למצוא שפה ולהגיד, אוקיי, מעכשיו כל הסרטים שלי יהיו באותה שפה, רק יעסקו בנושאים אחרים, אלא זה לחפש שפה חדשה. בשביל זה כאילו נוצר המחזמר דוקומנטרי. בשביל זה נכנסה שיחה נכנסת, שזה גם סוג של היברידיות מסוג אחר. בשביל זה נכנס החווה, שזה אלמנטים של מערבון בתוך סרט עלילתי, אלמנטים קטנים של מערבון בתוך סרט עלילתי. המחברות של אלי, זה גם שפה ייחודית. אז כל הדבר הזה הוא חלק מהצורך שלי בלחפור ולחפש בתוך המציאות שפות חדשות, ולכן כל סרט שונה ממשנהו. יחד עם זאת, הרגשתי שאני צריך לעשות עיבוד עצמי ולהבין מה הקשר בין הסרטים. כי בטוח יש קשר, הרי זה יצא מאותו נפש, זה יצא מאותו בן אדם. אז הרגשתי שאני צריך רגע איזו פרספקטיבה של מרחק, ולעשות עצירה רגע מעשייה אינטנסיבית של קולנוע, כן לפתח דברים, אני מפתח דברים, אבל לא בקטע של לגייס מחר כסף ולעשות אותם, אלא לקחת הפסקה של 2-3, להסתכל ממרחק על עולם היצירה שלי ולהבין מה הקשר בין הדברים כדי לעבור לגל הבא של היצירה שזה אמור לקרות התחילה של ההפסקה הזאת מתי? אחרי שהסרט הזה יצא? התחילה כבר. התחילה, אחרי שסיימו הצילומים בגדול. כן, אתה יודע, אני עוסק בעריכה, אבל אני בלוס, אני יותר משוחרר. אני לא בטירוף. אנחנו משחקים ביחד כדורסל, ואולי אפילו גם שנה הבאה. אני אעקוב אחרי זה. אני מאוד מופתע אם תצליח לקחת 2 הפסקה. הלוואי, אני חושב שזה דבר נהדר. אתה יודע, התקשר אליי אתמול מפיק מוכר, ואמר לי, גולן, אני רוצה שתביים לי סדרה על משיחיות. אז באתי להגיד לו, אני לא עושה עכשיו סרטים 2, אבל אמרתי לו, שלח לי חומר. שלח לי חומר, בוא נדבר. זה קל יותר. אתה יודע, כאילו, בוא. כן. זה קשה לי, אבל אני מרגיש שאני צריך את זה. לטובת הדברים הבאים שאני אעשה. אני מרגיש שאני זקוק לזה, כי אני צריך שם איזה מהלך התבגרות נוסף שאני צריך לעשות בתוך עולם היצירה. אני רוצה רגע לחזור, דיברת בהתחלה, קודם כל, מרתק כל מה שאתה אומר, מרגיש לי שגם אמרת הרבה דברים, לטובה אני אומר, של מצד אחד פתאום הראת זווית אחת, ובלי לשים לב פתאום הראת זווית אחרת. זאת אומרת, דיברת על התשוקה הבלתי נגמרת, ואני לא יכול בלי זה, ומצד שני אמרת, כן, יש רגעים שהתרסקתי. ברור. אתה יודע מה קרה לי אחרי צילומי הפיצ'ר? אז, נו. לא, אני הייתי בדיכאון. אחרי צילומי הפיצ'ר? בדיכאון. שבועיים ברמה שאמא שלי באה אליי, אומרת לי, אולי תיקח כדורים. היא באה אליי, אומרת לי, אתה יודע, שיש טיפול לזה.
אמרתי לה, אמא, זה דיכאון זמני, הכל בסדר, אני מכיר את הנפש. אתה בדאון מטורף, אתה לא יוצא מהמיטה. אתה אומר, אתה מכיר, זה תהליך שקורה לך באופן... זה קורה ככל שהיצירה היא עבדת עליה יותר זמן, והיא יותר אינטנסיבית, והיא יותר משמעותית, ויושב עליך נטל כבד בלי שאתה מרגיש אותו, ככה הפורקן אחריה הוא יותר דרמטי. זה משקל ומשקל נגד, כיוון שהפיצ'ר עבדתי עליו 6 שנים, ולקחנו זמן לגייס תקציבים, והצילומים היו קשים ואינטנסיביים, מדהימים, אבל קשים ואינטנסיביים. ואתה צריך כבמאי לשמור על איזה state of mind, אמרתי לך, השלווה הסטואית הזאת. אז אתה מחזיק המון דברים. אז הפורקן של זה היה לי שבועיים שאני לא יוצא מהמיטה, אני לא אוכל, אני לא מדבר, אני לא מתקשר. זה דאון קשה, ואתה יוצא ממנו לאט לאט. אבל אתה יודע שאתה יוצא ממנו, זה בסדר. זה חלק מטלטלת הנפש. אגב, אני מרגיש שהנפש שלי זקוקה לאזורים האלה. כאילו, אתה יודע, אני מזל הקרב. מזלות הקרב, יש לי כמה חברים מזלות הקרב, המכנה המשותף בינינו זה מין עומק רגשי שמחפש את הקצוות. אנחנו מחפשים את הקצוות כדי לחיות. זה הסיפור. אני גם עושה קולנוע כדי לצבוע את המציאות האפורה שלנו לפעמים בצבעים מגוונים. כן. אני, במופע שלי, בסטנדאפ שלי, יש לי קטע בסוף שאני מדבר על הגלים של החיים. על זה שבעצם כולנו רוכבים על גל. לכל אחד בן אדם יש גל, פשוט הוא נראה אחר, תדר שונה, כאילו יש כאלה שהגלים שלהם קיצוניים, יש כאלה שהם קצת פחות, ולדעתי מה שלפחות קטונתי, כן? אבל לפחות אני גיליתי על עצמי, של כמה שאני פחות נלחם בגל, ככה אני מצליח ליהנות גם מהאיכויות של הלמטה וגם מהלמעלה. כן. אתה מבין מה אני אומר? כן. מה שממש תיארת עכשיו. זה אפילו לא ליהנות, זה כאילו הזדקקות של הנפש לדבר הזה. אחרי זה היא לא חיה, היא לא פועלת, היא לא זזה. אתה יודע, לפעמים אני יוצא בבוקר, מסתכל על העולם, והוא נראה לי אפור. הוא נראה לי קשה, משעמם, לא מרגש. אתה מחפש לדקור אותו באיזשהו אופן. העיסוק ביצירה הוא מאפשר לקחת בניין אפור ולצבוע אותו בהרבה מאוד צבעים, שהם כאילו קיימים אצלך בנפש, אבל אז שאתה מוציא אותו לעולם, הם בעצם גם מתקיימים בתוך העולם. זה הסיפור של היצירה. קודם כל, איך אתה מתמודד עם לא? וואו. ובאופן כללי, אם יש לך... היום כבר אם יש לך קל. טיפ באופן כללי לבן אדם, איך להתמודד עם לא? כי זה תחום של מיליון לואים. 1.5 מיליון. זה מאוד קשה. כי אתה עובד ואתה מוציא מעצמך את המקסימום, פתאום בא מבקר ואומר, חרא של דבר. מה הדבר הראשון שעובר לך? גרוע, אין פה עומק, כל שטחי, מי כתב את זה? הדבר הראשון שעולה לך זה, הוא טמבל, הוא לא מבין כלום, או אני אפס. אתה מבין מה אני אומר? גם וגם. גם במקביל. הוא טמבל, הוא לא מבין כלום. הוא לא מבין כלום, אבל אולי כתבתי משהו גרוע. כאילו זה עובר גם וגם. תראה, הטיפ שלמדתי להתמודד עם לא, זה דווקא מעולם הבחירות. אני עזבתי את הקיבוץ שלי חזרתי בשאלה, עזבתי את הנצורים בגיל 21, והלכתי לעבוד בחוץ. כי, אתה יודע, עבדתי בלול. אין היצע וביקוש בלול. אז הלכתי לעבוד במכירות, התקבלתי ל-yes. זה היה בשנה הראשונה ש-yes קמה, אז עברנו הדרכת מכירות, ואז עמד איש מכירות כזה אמריקאי, וסיפר לנו שאתם צריכים ללכת ברחוב ולשכנע אנשים להתחבר ל-yes. והוא אומר להם, תקשיבו, אתם תקבלו מלא לא, אל תדבר איתי, אל תפנה אליי, אני לא מעוניין, אני לא זה, עכשיו תקשיבו, אני אתן לכם סטטיסטיקה. הוא פתח את הסטטיסטיקה של מכירות בארצות הברית, והראה ש8% תשומות, 100 מתוכם תסגור 8. עכשיו, מה מדהים שאתה מקבל לו? סטטיסטית, אתה מתקרב לכן. האחוזים שלך של הכן עולים. ואז אתה אומר, אוקיי, אז זה הסיפור. כל מה שאני צריך לעשות זה א', לשפר את תסריט המכירה שלי, אבל 2, כל לא, זה הדבר הכי טוב שיכול לקרות לי. זה מדהים. לא, מעלה לי את האחוזים של הכן. אז זה עניין אחד שמאוד מאוד משפיע עליי ומאוד מאוד עובד עליי, והוא מסתבר כנכון. אגב, סטטיסטית, אם אני בוחן את ההגשות שלי, הוא נכון, אבל ככל שהתקדמתי בעולם הבימוי, ככה ידעתי להגיש הצעות הרבה יותר טוב, ככה ידעתי להאמין בפרויקטים שאני יודע שהם יקבלו כסף כי הם טובים, וככה גם הקרנות ידעו להאמין בי. זאת אומרת, היום שאני מתקשר לכאן 11, או לקרן החדשה לקולנוע, רון גולדמן, שיודע, תמך בי ב4 סרטים, והוא יודע, מכיר את הסרטים שלי, הוא אומר, אוקיי, אז גם אם ההצעה לא כתובה מספיק טוב, או שהיא כתובה בסדר, אבל בפרזנטציה הוא מגיע, ואני רואה שזה גולן, כי היום זה בעילום שם, אז יש לו יותר ביטחון לתת לי כסף. כי הוא יודע שיצא משהו בסוף. אז הביטחון שלך גם עולה, והלא היום אני כבר לא לוקח אותו בכלל ממקום של אלבון, אלא מתוך מקום בסדר, אני צריך לשפר עוד טיפה את היצירה, וזה פחות מתאים לקרן כרגע, אבל זה יקרה,
כי אני יודע שזה יקרה, אני פשוט אצטרך לכוון את עצמי טיפה יותר טוב, היום יש לי הרבה יותר ביטחון ממה שהיה לי פעם. אתה יודע לנתק את עצמך מהיצירה? זאת אומרת, אני יודע הרבה פעמים שנותנים לי ביקורת, נגיד, לא יודע, על המופע שלי, האוטומט שלי לוקח את זה, רגע, זה עליי. כן. אמרתם עליי שאני לא טוב. לא על משהו שיצרתי שהוא לא טוב, עליי. ומרגיש לי שדיברת על מחירות של יס, אבל ביס אני לא מוכר, אני לא משווק את עצמי. אני מוכר יס, אתה מבין? לעומת זאת, בסרט, בתסריט, או במקרה שלי במופע, או whatever, אני בעצם מוכר קצת את עצמי. נכון. ולכן הלא הזה, הוא לא, קשה מאוד לקחת אותו בתור לא סטטיסטי. לא, אין דבר כזה לא סטטיסטי. אני, כל ביקורת רעה שהייתה על סרט שלי, מה אתה? זה אוכל אותך. לא אוכל אותך. קשה. יש לך איזושהי דוגמה ספציפית שאתה זוכר באיזושהי הקרנה, או שמישהו ניגש אליך, שאתה אומר, אוקיי, קיבלתי פה פידבק שבכלל לא חשבתי עליו. אתה יודע מה, אני אקח את המקרה האחרון. הקרנתי את ג'אדו, שהוא היה במדבר, בבית אביחי. כן, בית אביחי. לא, הקרנתי אותו, זה הקרנה שהייתה במקום אחר בירושלים, ביד בן צבי. ובהקרנה היה הרבה מאוד אנשים שבאו מעדות המזרח לראות את הסרט. זה בעצם סיפור שואת יהודי לוב, וגם סיפור השילומים, שלא נתנו להם שילומים, כי התכחשו לשואה שהייתה שם. ובשיחה שלי אחרי הסרט דיברתי באמת על האפליה, או על ההתעלמות של המדינה. ואז קם איזה אשכנזי אחד, ניצול שואה, ויצא במונולוג חוצב להבות על למה בכלל התאגיד נתן כסף לסרט השואת יהודי לוב, והוא היה צריך להשקיע ולהמשיך להשקיע בסרטי שואה של פולין וגרמניה. ואז העולם היה צריך רק את האשכנזי שיקום, כדי שיבוא שומר, סדרן, ויפריד מכות שהיו באולם. מכות. ואז, שעה שיחה, כל אחד מהטריפולטאים והמרוקאים שהיו שם, קם ונתן מונולוג על המשפחה שלו ועל השואה שלו, ובכי ודמעות וצרחות, ופעם ראשונה שאני מספר את הסיפור הזה, ותמיד התביישתי בשואה שלי, ואמא שלי הייתה בדיכאון ולקחה כדורים ולא דיברנו על זה. 1001 סיפורים שכאילו היו חבויים בלב האדמה ולא יצאו החוצה, והאשכנזי הפוץ הזה, שחושב שאפשר להשוות סבל אחד לסבל אחר, מה זה משנה שנהרגו 600 יהודים בלוב ו6 מיליון בפולין? זה נורא וזה זוועה, וזה נורא וזה זוועה. למה הסימטריה הזאת כל הזמן? אבל הוא הוציא מתוך האדמה הטריפוליטאית דברים שהיו קבורים שם, ואתה אומר, אוקיי, אני פה, פתחנו את ההרגש, שלום, ביי, זהו. וזה קורה המון. זה קרה המון במחברות של אלי, של אמהות שלא דיברו מעולם על מערכת יחסים המורכבת שלהם עם הילדים שלהם. תן כמה מילים, דיברת גם קודם על המחברות של אליש, וזה זה סיפור מטורף, זה סיפור מרתק. תסביר על מה הסרט בכמה מילים. הסרט הוא על סבתא שלי, כן. קוראים לה אלישבע, שנפטרה מבזמן, והיא הייתה אידיאליסטית, בנתה את קיבוץ עין צורים במו ידיה, ומהרגע שהילד הראשון נולד, היא התחילה לכתוב מחברות, שאותם היא כתבה, כן, המחברות כתובות מנקודת המבט של מנקודת המבט של הילד, אבל האמא כותבת, הילד בכלל לא יודע שכותבים עליו מחברת, אבל כאילו הוא כותב, היום נולדתי במשקל של 3.3 קילוגרם, וככה, מהיום הראשון שהילד נולד, ועד שהיא מתה, היא כתבה את המחברות האלה. במשך 60 שנה היא כתבה עשרות של מחברות. בכמה point of view שונים? בכמה? 7, היו לה 7 ילדים, אז היא כתבה... לכל ילד? לכל ילד היה את המחברת שלו, היה רצף של מחברות, כי מחברות נגמרו. לכל ילד היא כתבה את המחברת שלו, והיא פשוט הייתה יושבת בערב וכותבת את קורות החיים של הילדים האלה, דרך המחברת מנקודת מבט של ילד, אבל היא כתבה אותם. כן. וכתוצאה יש פה אפוס של 7 ילדים, שכאילו מספרים את החיים שלהם, אבל זה אמא שלהם כתבה את הסיפור הזה. ואז בעצם דרך האפוס הזה, אתה צולל לתוך, בעצם אני לקחתי את כל הילדים, שאחד מהם זה אבא שלי, ואמרתי להם, כל מה שאתם צריכים לעשות זה לקרוא את המחברת. שבו מול המצלמה ותקראו את המחברת. הם כבר קראו אותה או שזה... לא קראו אותה. פעם הראשונה זה פעם ראשונה שהם קראו את המחברת, אחרי שהיא מתה. כן. היא מתה. הלכנו לדירה הישנה שלהם בעין צורים, איפה שהמחברות האלה נכתבו. העמדנו אותה מול מצלמה, גם מי שצילם את זה, דניאל קדם, צילום מופלא, כי הוא בעצם אמר לי, אני רואה את הסטואיות הזאת של החלל, שהוא ריק לחלוטין, משהו ספרטני נורא וריק נורא, אבל אומר, עם זה אנחנו עובדים, והם פשוט קראו את המחברות, ונוצרה שיחה, כמו שאנחנו עושים אותה עכשיו, אבל היא נעה בין הטקסט לבין מה שהילד חווה, תוך כדי. אז בעצם זה מין סיבוב ילדות נוסף של הילדים דרך המחברת, אבל דרך הסיפור הזה אתה מגלה את הדמות המורכבת הזאת שנקראת אליש. ודרך זה אתה מספר על מערכת יחסים בין אמא לילדים, ובין אמא לילדים בתוך קיבוץ, ובין קיבוץ לילדים. זה סיפור על אימהות. זה הסיפור. ודרך המסע הזה הם עוברים תהליך נורא נורא עמוק, כי היה להם מערכת יחסים מאוד מורכבת עם סבתא שלי.
כי היא הייתה מאוד אדישה, והיא הייתה מנותקת, היא כאילו הייתה אימא קיבוצית ששלחה את הילדים לאימוץ על ידי הקיבוץ, אבל באיזשהו שלב הקיבוץ החזיר לה אותם חזרה, היא לא תכננה את זה. היא אומרת, אני באתי לקיבוץ לילד ילדים, ושהקיבוץ טפל בהם. זה היה הרעיון. הבאתי מלא, זה היה הרעיון, זה מתאים לי גם לאופי שלי, הכל טוב, מה פתאום אתם עושים תהליך הפרדה ומחזירים לי את הילדים הביתה? לא תכננתי את האירוע, שנייה, תעצרו את הכל. אז היא פרקה, הערכה של הדבר הזה הייתה למחברות, בשביל זה הפך להיות איזשהו סוג של אובססיה במשך 60 שנה, כי דרך זה היא בנתה ציר עוקף אימהות. היא לא יכלה להרגיש לילדים שום דבר, היה שם איזה תקרת זכוכית. באמצעות המחברות היא בנתה איזה קשר מורכב ופתולוגי עם הילדים שלה, והם סחבו מורכבות מאוד קשה כלפי האמא הזאת, אבל בקריאת המחברות הם למדו לסלוח. כי הם ראו שהיא ראתה אותם כל הזמן דרך הכתיבה, היא פשוט לא אמרה להם איזה שום דבר. בעצם, אולי אחד המשפטים הכי חזקים בסרט, שמיקו אומר, אחד הילדים, הוא אומר, בעצם היא חיה הרבה יותר במחברות ממה שהיא חיה במציאות. כאילו סיפור מטורף ומרתק, ומרגיש שזה גם מסוג הסיפורים, שאתה פשוט נתקל בהם ואתה מבין באותו רגע, נכון, כזה, אתה רואה את המחבור, וואו, אני צריך לעשות עם זה משהו. מיד, כאילו, אין פה מה... אבל אתה יודע, גם פה היה קשיים, שלחתי את זה לקרנות, לא. עד שבא רון גולדמן, מהקרן החדשה, ואמר, זה פרויקט לפיתוח. וישבתי עם דוד דרי, שהוא גם במאי מאוד איזה, ועזר לי לפצח אותו, פיצחנו אותו, ואז גייסתי 700,000 שקל לסרט, ואז יצאתי לצילומים. וגם בצילומים, לקחתי עורכת, לא רוצה להגיד את שמה, שלקחה את החומרים שבעיניי היו מדהימים, ולא עשה איתם שום דבר, באיזשהו שלב אחרי שהיא בזבזה מלא כסף, וזה קורה בעולמות הקולנוע, לא מאשים אותה. פגשתי את שרון יאיש, שהיא ערכה את המחברות של אליש, וגם הייתה שותפתי, ביימה איתי פרויקטים אחרים אחרי זה, ואמרתי לה, קחי את החומר, קחי 20 יום, תעשי עם זה משהו, יש פה עולם, יש פה משהו, ואחרי 20 יום היא הגישה לי קאט, והסתכלתי עליו, ואמרתי לה, יש אלוהים. לא, זה הרגעים שאתה אומר, אוקיי, אני לפעמים מפקפק, אבל אתה אומר, לא, הוא קיים. הוא קיים. הרגעים האלה. הוא קיים. אתה לפעמים צריך רק להאמין. רק עורכת טובה. כן, אתה אומר, הדבר קורה. זהו, זה הרגעים שבהם אני נהיה דוס. אני נע בין הדוסיות שלי לבין חוסר הדוסיות שלי. איפה אתה היום? לא, אני דוס. אתה דוס. אני במהות דוס. אני רק... פרקטית. כמו שהנפש סוערת, גם הצירים סוערים. הכל בסדר. מדסדסת, הדוסיות. כן. מדהים. בוא נלך קצת ללימודים. למעלה. מה, עכשיו לשפוך מחמאות על הבית ספר? איך זה עובד? לא, עובד ככה, אז יפה. אז אנחנו נתחיל בזה שכשנזכרים במשהו בעבר, אז אנחנו לא יודעים פתאום איזה זיכרונות צפים לנו. בוא נגיד, עכשיו דברים שאתה חווה היום, גם דברים הרבה פעמים משמעותיים אתה תשכח, ופתאום רגעים קטנים שאתה לא ידעת שאתה תתמקד בהם. וואו, תשמע, מה, בית ספר זה היה טירוף. אז יפה. היה 4 שנים מופלאות. אז איזה זיכרונות יש לך פתאום ממעלה, שלאו דווקא בלייב חשבת שזה מה שיחרט לך בזיכרון? תשמע, אני, מהשנה הראשונה במעלה, ידעתי שזה יהיה מסע מדהים. א', כי היה לנו כיתה משוגעת. היה לנו כיתה מדהימה. תשאל את נטע, הייתה לנו כיתה מדהימה. באמת, נפלתי על כיתה מטורפת. זאת אומרת, ידעת מההתחלה, נכנסת לכיתה... חבר'ה מטורפים. אני אומר לך, היה חיבור משוגע. רגע, תן לי קצת, מי היית שם? אלירן, שהיה פה אתמול, ומרים אדלר, ואלי זינגר, ומור גוטמן, ונילי ברויר, ואריאל צוקרמן. תשמע, כיתה באסי צובל. כיתה. אליאב מייסון, כיתה, אחלה כיתה, באמת חבר'ה משוגעים, רעבים לקולנוע, מביאים יצירות, בועטים עם חיבור מושלם. אז קודם כל הייתה חוויה בתוך הכיתה עצמה, הייתה חוויה של יצירה, והייתה תחרות פנימית בינינו. אהבנו אחד השני, אבל התחרות הייתה תחרות חיובית. כאילו זה עושה סרט פה, יש לו סרט טוב, אנחנו נעשה יותר טוב. הייתה תחרות חיובית, לא תחרות של דורכים אחד על השני. כאילו עזרנו אחד לשני ורצינו לנצח אחד השני. אז הייתה אנרגיה מטורפת בכיתה. 2, קיבלנו מורים, תראה, אורנה לוי, הייתה מורה שלנו בשנה א', הייתה מורה, תשמע, היא אגדה. זיכרון ספציפי? משהו שאתה זוכר מאיזה רגע, מאיזה הגשה, מאיזה צילום, מאיזה עניין, מאיזה שיעור? כן. אני אספר לך סיפור של כישלון. אני הכי אוהב סיפורים של כישלונות. שנה ב', סרט גמר שנה ב', אני עושה סרט סופר מושקע. מה זה מושקע? מושקע של החיים שלי, משקיע בו כסף, מעביד את ההורים שלי, לוקח צוות, נוסע לעין צורים, סרט שנקרא ברזלים, על מערכת יחסים בין אבא לבן, שהם עובדים בשדה, ודרמה אנושית כזאת, נורא חריפה כזאת, והוא בסוף מנסה לאנוס איזה מישהי ולא מצליח, ובסוף הוא נפרד מהאבא, עזוב.
כאילו, נורא בניתי עליה. חשבתי סרט מופלא, והשקעתי בו מלא, והבאתי קריינים, וטרקטור, השקעתי כסף, סטודנט שנה ב', כאילו, לקחתי חסכונות. עשיתי סרט, וחשבתי שהוא מעולה. אתה יודע, גם יש עוד סיום כזה נורא יפה על השדות, ואתה מתלהב מעצמך. איך אתה נגנב בהתחלה מאיזה שוק? כן, אתה נורא מרים לעצמך כל היום. יאללה, תירגע, צניעות, נשמה. ובאתי לוועדה של בית ספר, חטפתי בראש, וואי. אני הייתי שבור ברמות. עומרי לוי אמר לי, זה הכנה מצוינת לסרט הגמר שלך, כי הוא היה מעולה. ואני זוכר שהיה לי שבועיים של דאון היסטרי, ברמה של בכי. כן. זה זיכרון שאני לוקח איתו לכל החיים, כי הוא, מהבירה המקטע הזה, אני הרמתי את עצמי. כאילו אמרתי, אם אני יודע להתמודד עם הדבר הזה, אני יודע להתמודד עם כל כישלון שיבוא לי אחרי זה. וזה עניין פנימי, מנטלי על מלא, כאילו זה רק שמה. אתה אומר, זה מחשל, אני מסכים, זה מחשל בצורה. אתה יודע מה הדבר הכי קשה? נו. הקרנת בכורה של סרט. פעם ראשונה שהקרנתי את הפרלמנט, אז הקרנתי אותו, יש סרטי גמר של מעלה. כן. כל שנה יש סרטי גמר. הקרנתי את הפרלמנט, ואז בדקה 20 היה זקן לפניי, ישב, לא ידעו שאני בקהל, ישבתי איזה זקן לפניי, קם ואומר, נו טוב, ראיתי מספיק. ויצא החוצה. קוסומו, מה? סליחה על הכללה, מה זה צריך להיות? מה זה יצא החוצה? ואני גמור, יושב שם ואני אומר, כל הקהל מת לעזוב, הוא נשאר רק כי לא נעים לו. אז כן, קרנת בכורה היא, אתה לא נהנה ממנה. גולן. זהו, סיימנו. לא, יש עוד דבר אחד אחרון. כן, דבר. קוראים לזה שאלה... לא דיברנו על שיחה נכנסת, עיניים של אבא. לא, סתם, נדבר פוסטקאסט אחר. רגע, זה פרק ראשון מתוך 8 פרקים עם גולן רייס. אבל אנחנו נסיים עם דבר אחרון. אני אזרוק לך דברים. רגע, אבל לא החמאתי מספיק למעלה, שנייה. אתה רוצה עוד להחמיא למעלה? אני חייב להגיד משהו על מעלה. יש במעלה חופש, שהוא כאילו נתפס לפעמים כחופש שהוא חולשה. אני ואני חושב שהרבה מאוד מהכיתה שלי, לקחנו את החופש האומנותי שבית ספר מעלה נותן ליתרון אדיר. אני הרגשתי במעלה חופש אמיתי לעשות מה שאני רוצה, באמת מה שאני רוצה, בלי יכולת לקבע אותי לדרך אחת לעשות קולנוע. הרגשתי שאין מתודולוגיה סדורה, וזה היה יתרון בשבילי, בתוך המרחב הזה שנקרא מעלה, ומבחינתי, אני אגיד את זה פה, אני לא הלכתי להתקבל לאף בית ספר אחר, לא יודע למה, הייתי בהודו, החלטתי שאני רוצה ללמוד קולנוע, הלכתי למעלה. לא יודע למה, הבטן שלי אמרה ללכת למעלה, ולא ללכת לבתי ספר קולנוע אחרים, והמפגש עם סטודנטים שמביאים עולמות מאוד מאוד עמוקים, הדבר הזה מבחינתי היה קרקע פוריה להמשיך ולעסוק בבימוי. ועל זה אני מודה למעלה. תנו לו עוד פרק. כן, יאללה, בוא, איתו זה, קדימה. נהדר, שלום מהבטן. אתה יכול לענות קצר, אתה יכול לענות ארוך, מה שיצא לך, זה העניין האינטואיטיבי, אסוציאטיבי. מה, במילה כאילו? אתה יכול במילה, כן, אתה יכול במילה, אתה יכול גם בנהימה, אם אתה רוצה גם. זה גם בסדר. דבר אליי. בגדול, לא, זה יכול להיות כמה מילים. דבר אליי. אנחנו נתחיל. קולנוע. אהבה. סרט טוב הוא סרט הופך את הבטן. גילטי פלז'ר. יין. יפה. כסף? חשוב מאוד. ביקורת. הורסת. שחקן שנהנית לעבוד איתו? שון סופטי. אכזבה? יש הרבה. אוקיי. הוליווד? לא. AI? לא. בעוד 10 שנים? פיצ'ר בסגנון של אנגלופולוס. במה יווני הוא מופלא בעיניי, לעשות סרט סופר אומנותי שיבוא לראות אותו 4 אנשים, וזה מה שאני אעשה. מצחיק אותי. אתה? זה כיף. סדרת מופת? לא עולה לי משהו בראש. אוקיי, סרט מופת? סרט מופת? נוף בערפל, תאו אנגלופולוס. כללה אהובה? סמק. סמק, ראיתי שגם נתת את זה קודם, מצוין. במאי טוב ובמאי שה, עם זה נסיים, במאי טוב ובמאי שה? יש לו נקודת מבט. אמן, עם זה אנחנו נסיים. גולן רייס, תודה רבה, היה תענוג, באמת, ממש. תענוג גם. תודה אחי, היה באמת כיף.